טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? ערב טוב, הכל טוב? תרגש, ראש השנה? ברוך השם, ברוך השם. כאן אבי ברמן איתכם באולפן לתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, לא פרשת, אלא שבת ראש השנה, תפשין פי דלד. מתקדמים ברוך השם, מתקדמים. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבר של העיר צפת לתוכנית אקטואליה יהודית שמתאימה לימים אלו של ימי החמים והסליחות, ימים נוראים, ימים נפלאים, ימים קדושים. ואנחנו נתחיל בזה שאנחנו אומרים ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל. שלום כבוד הרב. שלום לכם, חזקו ואמצו, שנה טובה, שנה מבורכת, שנה שמחה, שנת ישועה גדולה. אמן ואמן. אמן ואמן, ברוך השם הרב. אנחנו אנחנו השבוע ברוך השם גם אשכנזים בינינו, ברוך השם כולנו כבר באמירת הסליחות, בתקיעות בשופר, לדוד השם מורי ואישי, ממש בפול סווינג כמו שאומרים באנגלית. אנחנו בעוד פחות מ-24 שעות כבר נהיה מסתום, כבר אחרי תפילת ערבית של ליל ראש השנה, של יום טוב ראשון של חיי ראש שנה. נהיה בתוך עשרת ימי תשובה, ואנחנו כן נתחיל מסע של עשרת ימי תשובה עם כל מיני שינויים בתפילה ועם כל מיני שינויים בהתנהגויות. ותמיד שואלים הרב, זה מין חצי הצגה, כאילו עם כל הכבוד, כאילו שבוע שעבר לא יודע מה, לא הקפדת על דבר X, Y או Z, השבוע אתה מקפיד, כאילו, מה, אתה עושה הצגה השבוע? ואז אומרים, השאלה, מה הייתה ההצגה? ההצגה הייתה כשהקפדת, או ההצגה הייתה כשלא הקפדת? יכול להיות שהמצב האמיתי שלך, שאתה אוהב את השם, שאתה רוצה להיות הכי טוב, וכשלא הקפדת, זה הייתה ההצגה. אבל באמת, האמת שלך, שאתה טוב. אבל בהלכה הולכים אחרי הרוב, לא? עם רוב השנה, 51 שבועות, לא יודע מה, איחרת לתפילה. ושבוע אחד אתה מגיע בזמן. השאלה היא, תראה, יש דברים שהם לא בטילים ברוב. דבר שהוא חשוב, לא בטל. דבר שהוא נותן טעם, כמו בקשות, לא בטל. יש דברים שהם מרוב חשיבות, לא בטלים. אז רב אומר שהחשיבות של הסדר דמי התשובה היא עוד יותר גדולה מאשר כל שאר השבועות בשנה. ברור, מה זה? אתה אומר, זה ראש השנה. ראש, מבחינת כמות, בגוף, הוא לא גדול. אבל הוא, זה שקובע, אם יתרם את יד ימינו, את יד שמאל, את רגל, את רגל שמאל. בסוף הכל תלוי בראש. למה? כי ברוב חשיבותו אדם יכול לחיות בלי יד ימין, בלי יד שמאל, בלי רגל, אבל לא יכול לחיות בלי ראש. בדיוק, ראש זה מה שקובע בסופו של דבר. זה אנחנו אומרים, זה ראש, לא זנב. אבל עדיף לא על דג, אלא עדיף ראש כבש. צריך להרחיק מאיתנו את כל דבר שיכול לגרום איזה סליל אחד קטן של דאגה. אל תזכיר בכלל את המילה דאגה, אל תזכיר את המילה חטא, אל תזכיר את המילה כעס. אפילו לא לחשוב על המילה הזאת. לכן לא נוכל לגוזים. לכן לא נוכל לגוזים, עוד שגוז בגימת מלחת זה לא בדיוק, כמו שאתה יודע. אבל אם תוכל מספיק לגוזים, אז כנראה שכן יסתדר. גם זו דג, זה לא דאגה בדיוק, להם א', בלי א'. אבל, אז מה זה אומר? שאנחנו אפילו לא רוצים להתקרב למחשבה על דאגה או על חטא? בדיוק. אנחנו בראש השנה צריכים להיות מלאים במחשבה של אהזת עולם אהבתנו. אתה יודע, בהלכה כתוב, שולחן ערוך כתוב, שראש השנה זה יום הזיכרון. ככה אנחנו קוראים לו בתפילה, יום הזיכרון הזה, נכון? הפירוש יום הזיכרון.
יום שבו השם אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת פעולותייך. זה יום שבו השם אוהב אותנו אהבת עולם, אהבת עולם אהבתיך. שם זוכר את יום החתונה. אבל איך זה שונה מאשר כל שעה השנה? הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו אהבת עולם כל יום? כן, אבל יש יום מיוחד, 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 שהוא רק עסוק, רק באהבתו אותנו. שום דבר אחר. זה היום שמיועד לזכור אהבת קדומים. הבן יקיר לישראל, עם ילד של השורים, כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו, על כן נחמו מהילו, רחם הרחמנו ממש. זהו. זה היום הזה. זה לכן נקרא יום הזיכרון. נזכרתם לפני השם אלוקכם ונושאתם אויביכם. לא רק זה, יש גם כתוב שהשם וישמע אלוקים את נקתם ויזכור את, את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, ואז הוא מושיע אותם, גואל אותם, מפתח לכל גאולה שהשם זוכר אותנו, זוכר את בריתו, את ברית אבות. מה אתה חושב? איך הגענו לארץ ישראל? ומה זה מתחיל? זה מתחיל בהרצל? זה מתחיל בבלפור? בהצהרת בלפור? בסן רמו? בחבר הלאומים? לא. מתלמידי הגר"א? מתלמידי הגר"א. זה הכל פעולות שמתחילות בזה שהשם זכר את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. זה מתחיל משם. שהשם זוכר את הברית, פוקד אותנו, ואז מתחיל המסע שפתאום אנשים מתאהבים בארץ ישראל, פתאום הלב שלהם מתעורר לעלות ותחרות, פתאום הם מנצחים את אוהביהם. לא מבינים איך הם יכולים לחיות בחוץ לארץ. לא מבינים איך הם יכולים לחיות בחוץ לארץ, ממש. באמת, זה מתחיל בזה שהשם זוכר. תחשוב עכשיו מה השם זוכר בראש השנה. אנשים לא רואים שאדם זוכר מבחוץ, זה לא נראה, זה משהו פנימי, משהו הכי פנימי. גם זה הקדוש ברוך הוא, זה מאוד פנימי. כשקדוש ברוך הוא אומר להם, משה רבנו, שמע, אני לך לפרעה, תוציא צאלה למצרים, אף אחד לא מרגיש כלום, כולם במצרים בתוך הציץ והתבן. אבל השם זכר והפעולה מתחילה לנוע, וזה קורה. זה קורה ממש. קורה ממש, אתה רואה. איך אנחנו מתקדמים? איך עם ישראל מתקדם בגאולתו, ממש צעד אחר צעד? אז מה הרב אומר? שראש השנה הוא בעצם יום שבו אנחנו צריכים להיות בפוקוס על הכלל ולא על הפרט? יש זוהר שאומר כמה זה מסוכן להזכיר איזה משהו פרטי בראש השנה. זה ממש מסוכן, הוא כותב. מה זאת אומרת, אדם, סבתא שלו חולה, הוא לא יכול בראש שנה להזכיר את זה, רב? איפה? באיזה מקום התפילה? אתה מכיר, יש מקום, ויש כתוב, וידלה כל פעול כתב. מי שברך לחולים בקראת התורה. אה, בקושי. תראה, אם אתה מברך לחולים, אתה מברך לחולים, אתה מברך לחולים, אתה מברך לחולים, מלכויות זוכרונות שופרות. דהיינו, שהשם, אנחנו רוצים שהשם ימלוך עולם ועד, ותמלוך את השם מהרה על כל מעשיך בהר ציון משכן כבודך. אם אדם אחוז בזה כל השנה, כל השנה, אז חלק מזה שהוא צריך להיות גם בריאות ופרנסה, אבל עיקר העיקרים זה ותמלוך את השם מהרה על כל מעשיך, זה עיקר העיקרים. אם אדם שוכח את זה, יש ברכת הפרנסה בראש השנה שאומרים את המזמור. כן. דוד מזמור, השם ארץ ומלואה, תבל ושלווה. זה אצל הספרדים. אצל הספרדים. יש כאלה שאומרים, יש כאלה שבאים, באים לבית כנסת בעיקר בשביל זה. זה ממש טעות. אנחנו באים להתפלל, לא חושבים על עצמנו עכשיו, חושבים רק ותמלוך את השם וראו כל עמי הארץ, שכל העולם כולו אומר
השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. זה המטרה של ראש שנה. זה עיקר העניין של ראש שנה. המנחת הקדוש ברוך הוא. כן. יש לזה הרבה ביטויים איך מנגישים את הקדוש ברוך הוא. אבל קודם כל, תכיר בעובדה. לא אתה, לא רק אתה תכיר. אתה צריך להכיר כל פעם שאתה אוכל תפוח. אתה אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אז כל מה שאתה אוכל תפוח, אתה אומר, מלך העולם, שותה כוס תה, אתה אומר, מלך העולם, דרך בקעת המזון, שעשה הכל ברכה, אתה אומר, מלך העולם. בסדר. ראש השנה בא לומר לך, לא רק אתה, לא רק אתה מכיר בזה. כל העולם. ידע כל פעול כי אתה תולתו. כל פעול. ייצור. כן, אפילו לא בני אדם, אפילו בעלי החיים. כל המציאות כולה תכיר. אני חושב שהשנה יש משנה תוקף לזה. בוודאי. אני רוצה לומר לך שאני באופן אישי פגשתי בשבוע שעבר את אחד מבית המלוכה של הערבים בדובאי, באמירויות. הוא בא אליי, במיוחד הוא בא. הוא אחרי שהוא פגש את עמיחי שם בדובאי. אז הוא בא אליי במיוחד, הוא בא לפגוש לו כמה רבנים בארץ. כן, מתוך מגמה יותר להכיר וללמוד מה זה עם ישראל. זה היה מדהים, כיוון שהוא יצא מפה ואמר לי, תשמע, אתם ביטאתם את כל החלומות שלנו. דיברתי לו, סיפרת לו מה אתה פגיש לעם ישראל, להביא ברכה לעולם. הרב הביא לו ספר נבואה. התלבטתי בשאלה, הספר הזה כתוב בעברית והוא קורא ערבית. הוא גם מדבר אנגלית, הייתי מביא לו את הספר באנגלית. הספר, עוד מעט הספר באנגלית יצא, אז ניתן לו את הספר באנגלית. אמן, בעזרת השם הקרוב. הוא גם ביקש מהם שאני אבוא לדבר לפני כל מועצת השכם שם. אז אולי אני אביא לשם לכולם, כל אחד את הספר הזה. אבל בגדול, הדברים האלה, הדברים שאלה, הוא אומר, הלוואי שיבוא העם שכבר יעשה את התפקיד הזה. ברוך השם, הוא אומר, אתם, הוא אומר, אנחנו. הוא, יש לו כתב ייחוס עד ישמעאל. ישמעאל אבינו, הוא אומר, כן? דרך אמא שלו, יש לו כתב ייחוס עד ישמעאל. אומר, אנחנו בנים של אברהם אבינו. בזכות אברהם אבינו, העולם יודע שהשם אחד. זה לא לעבוד אלילים. אומר, הוא אבא שלנו ושלכם. אנחנו רואים אתכם כאחים שלנו. שאתם מביאים את הברכה לכל האנושות. כל חודש אתם ממציאים המצאה חדשה. וכל חודש אתם מקדמים את העולם כולו. אנחנו גאים בכם. אנחנו שמחים בכם. אנחנו שמחים להיות אחים שלכם. אנחנו רוצים שכל העולם יכיר בתפקיד שלכם בעולם. אנחנו מגויסים לזה. מגויסים לזה שכולם יכירו מה השליחות של עם ישראל בעולם. ובמקום לרדוף אותו, כמו שרדפו אותו בטעות 2000 שנה, צריכים להרים אותו על כפיים. הוא היה מוכן ללכת לרמלה ולהגיד את זה שם? שאלתי אותו. הוא אומר לי, אני באתי לפה כדי שתפרסם את הדברים. ואני גם אפרסם אותם. מי זה? זה היה שייך מתוך בית המלוכה שם? כן. הוא אומר לי, למה רמלה? מי זה רמלה? מי זה אלה רמלה? אלה לא בכלל לא בני ישמעאל אלה. זה סתם ערב רב. זה מה שהוא אמר? כן. גם להם יש ערב רב? כן. וואה. כל מיני אנשים שנספחים. הוא אומר, אנחנו ממשיכים את המסורת של ישמעאל. אלה ממשיכים את איזה מסורת של עמלק. וואה. מה פתאום רמלה, אומר לי? הוא הגיע לבקר את הרב בצפת? בירושלים. שיהיה. מה, הוא חזר עם הרב עמיחי במטוס? מסר? לא, לא. עמיחי בא לפני כן. הוא ביקש שארגנו פגישה. הוא עושה לפגישה איתי, הוא פגש אותו עוד רבנים, כל מיני מקומות. והוא יצא פשוט מוקסם, כי הוא שמע מכולם אותו דבר. כי כולנו, כידוע לך, למדים אותו תורה. כן, ברוך השם. זה הקו המחבר את עם ישראל.
התורה שלנו. ברור, זה הפסוק שאנחנו אומרים, כל יושבי תבל בשכני ארץ, כנסו נס הרים תראו, יתקוע שופר, תשמעו. זה הפסוק. שכל העולם כולו צריך להכיר בשם השם. ולא רק בשם השם, להכיר בתקיעת השופר של קיבוץ גלויות, להכיר ושם נס לקבץ גלויותינו, להכיר בתקיעת השופר שמשחררת אותנו משעבוד מלכויות, בתקיעת השופר שהיא הולכת אותנו למלחמה, השם עליהם יראה ויצא כברק שיצו. להכיר בתורת השופר של נוכחות השם בעם ישראל, תורת מלך בו, שכינת בנהון, כמו שאומר התרגום. להכיר בכל המשמעות הגדולות של תקיעת שופר. אתה רואה שזה קורה? הנה. עם ישראל שומע את תקיעת השופר ועולה לארץ. השנה עלו כמה עשרות אלפי יהודים ומתקיעת השופר. וגם השנה ברחו כמה עשרות אלפי ערבים מעזה ומיהודה ושומרון. וגם מהבהלה של תקיעת השופר. זה התורה. כן, השופר העליון עושה את העבודה שלו. מדהים. מדהים. אז הרב, תן לנו קצת הסבר. כל השינויים שאנחנו נחווה בשבוע הקרוב, בעשרים הקרובים. כן. יש דברים שאתה, לא אמרתי, זוכרנו לחיים, לא חוזר. שכחתי להגיד מי חמוך אב הרחמן, לא חוזר. חלילה לא אמרתי, המלך הקדוש חוזר. המלך המשפט לא חוזר. תלוי, ספרדים, יש ויש. מה מנהג הספרדים אני לא יודע, אבל יש כאלה שחוזרים אחרי החזן, השליח ציבור, אומרים את זה בחזרת השעץ, יש כאלה, רק החזן, כאילו, בוא, נסה לעשות לנו סדר. יאללה. קודם כל, לגבי זוכנו לחיים, זה הדבר הכי חשוב, זה בזוכנו לחיים, זה לומר מלך חפץ בחיים. מה הפירוש? כשאתה אומר זוכן על החיים, אתה צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא חפץ בחייך. חפץ בטובתך. טובתי כאדם פרטי או טובתי כעם ישראל? טובתך כאדם פרטי וטובתך כעם ישראל. מלך חפץ בחיים. הקדוש ברוך הוא חפץ בחיים שלך. רוצה שתחיה. זה שיהיה לך טוב. זה זוכן על החיים, מלך חפץ בחיים. זה חשוב שתזכור שהשם חפץ בחייך. חשוב מאוד. אבל יותר גדול לגבי מה שאמרת למלך המשפט, אתה יודע, יש, אני רוצה לומר משהו מאוד חשוב, זה קשור קצת לבגץ של מערכות המשפט, מאוד חשוב לזכור, מה פירוש המלך המשפט? שהקדוש ברוך הוא שופט את העולם כמו ב... יציאת מצרים, הקדם, צפרדי הקנים וכו', שככה הוא שופט את הרוע הרשע, האם זה הפירוש? או הפירוש הוא שאנחנו עושים משפט. אם אתה מתבונן טוב, תסתכל הפירוש שאנחנו עושים משפט. מה אתה אומר? אנחנו אומרים, השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, נכון? ועשר ממנו יגון והנחה, זה אשר, זה האמירה שלנו. ומלוך עלינו מהרה, נכון? אז האמירה היא של שאנחנו עושים משפט. וזה נקרא מלך אוהב צדקה ומשפט. לא פלא? נכון? לגמרי. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים משפט, זה נקרא, מלך אוהב צדקה ומשפט. הרי כל הפסוק הזה מופיע מתוך הנבואה של ישעיהו, פרק א', שם כתוב ושיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה, יקרא לך עיר הקודש קריה נאמנה, ציון ומשפט יפדה ושירה בצדקה. וזה פרק שלם שמדבר על כך שמערכות המשפט יהיו מתוקנות, וזה נקרא מלך אוהב צדקה ומשפט. בסרט עם התשובה, זה נקרא המלך המשפט.
ככה השם שופט את הארץ. יש אפשרות, כמו שהיה ביציאת מצרים, שהשם שופט את הארץ, שהוא קורא את יוסף ומטביע את המצרים. השם ילחם לכם ואתם את החרישון. אבל זה מציאות שמערכות המשפט מתגלות מחוץ לנו. אבל המצב המתוקן זה שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. המצב המתוקן הוא שהמשפט האלוקי מתגלה באמצעות בני אדם. זה המצב המתוקן. למה הקדוש ברוך הוא צריך את זה, הרב? זה יותר גילוי גדול של שם השם מאשר מצב שבו הוא עושה את המשפט. זה הקדוש. אם אתה זוכר, ממש ממש באותו פרק בישעיהו שמה. פרק א', מנוס, פרק ב', מה זה מלך המשיח? ונערו עליו כל הגויים, נכון? בניים שעכשיו, ושפט בין גויים. והוכיח לרבים. נכון. וחיתתו חרבותם ועיתים, וחיתתו למזמרות, לא יישא גוי גוי חרב, לא ימדו למלחמה, נכון? זה המזמור שלנו, זה הפרק שנאמר שם, שזה תפקיד מלך המשיח, שהוא, הוא הבן אדם, הוא עושה את המשפט לתקן את העולם כולו. זה נקרא המלך המשפט. זה מלך המשיח שהוא כולו משקף את רצון השם. זאת הגאולה. זה הגאולה. הגאולה זה שמלך בשר ודם משקף את מלכות השם. זה בעצם נוהג לפי התורה. בדיוק, מה שאמרת. זהו. כמו שאמרת. לא דרתי התורה. מתי היה לנו מלך כזב? היו כמה הזדמנויות לאורך ההיסטוריה. למשל... שלמה המלך היה כזה? שלמה המלך בתחילת דרכו היה כזה. עוד נדבר על המשך דרכו, אבל בתחילת דרכו... ואז הייתה לו סייעתא דשמיא הגדולה. ברור, ואז כולם נהרו לשלמה. לראות את הפלא הגדול הזה. ומה הוא עשה שהוריד אותו בעצם מזה? הרבה נשים וסוסים? אז זה בדיוק הנקודה שאתה אומר המלך הקדוש. כמו שבמלך המשפט הכוונה גם למלך המשיח וגם למלכו של עולם, ששניהם משתקפים בדבר אחד, כן? נכון? גם שאתה אומר המלך הקדוש, שים לב לברכה. יש נוסחים שונים, אבל הנוסח הוא בסך הכל אותו נוסח. כן? הנוסח הוא שאתה אומר אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום האלה לא חסה לך. מה תראו שאתה אומר תראה את עם ישראל שהם משקפים את קדושת השם. נכון, יש פסוק אומר קדושים תהיו כקדוש אני השם אלוקיכם, את הקדושה שלנו זה שיקוף לקדושה שלו. אז גם המלך הקדוש, זאת אומרת מלך בשר ודם קדוש שמשקף את קדושת השם. אתה קדוש ושמך קדוש, כמו שאנחנו אומרים ושמנו קראת בשמך. אז מה פירוש המלך הקדוש? שלמה המלך שלמה בסוסים ולומר באנשים, ולומר בכסף לזהב, זה נקרא המלך הקדוש. זה כמו המלך המשפט. מה זה המלך המשפט? אנחנו שמשקפים את מלכות השם באמצעות המשפט והצדק והיושר, נכון? זה פשט ברכת השיבה שופטנו. נכון, כי בראשונה, ויצאו מכיוון תחילה, שופטנו, ועשר ימנו לגון והנחה, ובזה אנחנו מקיימים ומלוך עלינו מהרה, אתה השם לבדך, וחסד וברחמים בצדק כל משפט. מלכות השם לבדו, איך היא מתבצעת? באמצעות השיבה שופטנו כי בראשונה, ויצאו מכיוון תחילה. זה נקרא מלך אוהב צדקה המשפט, ובראש השנה אנחנו אומרים, זה המלך המשפט. תשמענו קראת בשמך. זה דבר המלך הקדוש. אחרי שאתה מלך למשפט, יש לך כל כך הרבה סברה. נזה לדבר בהשוואה לסברה, נבעלי.
מה זה? אפשר לדבר איתך משהו על השררה. אפשר לדבר איתך רגע על השררה? כן. כן. תגיד לי, אתם אוכלים ראש? לא משנה איזה ראש. הרב, בזכות הרב, אשתי הביאה השנה ראש של כבש, הרב. כן? טוב. כן? אוכלים ראש. מה אתה אומר על הראש? שנייה לראש ולא לזנב. מה, זה לא עושה אותך בלגייבה? תגיד לי. עושה אותי בלגייבה? לא כל כך, אני מסתכל על ראש של כבש, אני לא כל כך נהיה בלגייבה, הרב. לא, אבל זה הכל משל. אז מה אמרתי לראש ולא זנב? שתהיה ראש ולא זנב. כן, אבל שנהיה, לא אני. אני מדבר על כל עם ישראל. אין פה עניין של גיא ושל אבי ברמן. יש פה את עם ישראל שמבין את התפקיד שלו. אז עם ישראל יהיה ראש ולא זנב? עם ישראל צריך להיות ראש ולא זנב, נכון. אנחנו צריכים להיות ראש ולא זנב, אנחנו צריכים להיות עריות ולא חגבים. כן, יש הרבה דברים שאנחנו צריכים להיות. אז איך אדם לא יתגאה? איך אדם לא יתגאה? כן, כי גם הוא חלק מהראש. מה? גם הוא חלק, אתה רוצה להציע לך משהו? נו. שמע, הפסוק להיות ראש ולא זנב זה בדברים כפוו. דברים, דבר כפוו. כן. יש לו בבית חומה, שפתח. ואני רוצה לקרוא לך כמה פסוקים מה... בסדר? אוקיי, מחילה שברדיו פה אין לי חומש. והיה כי תבוא לארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה. כן? ולקחת. לקחת, ובהמשך ובהמשך ובהמשך, כתוב, הנה, נקרא לך. את השם האמרת היום להיות לך לאלוהים, והשם האמירך היום להיות לו לעם סגולה, כאשר דיבר לך. חשו נשבע לאבותיך לתת לך. כן, ושתך עליון וכל הוגעים אשר עשה. ותהילה ולשם עול תפארת. ולתך עם קודש להשם אלוהיך. זאת אומרת, אומרך תהיה עם עליון. ובהמשך, כתוב שמה שאתה צריך לכתוב את כל התורה כולה ב-70 שפות, כדי שכל העולם ירוב לימד ממך את התורה הזאת. כן? ובהמשך, יש דרך שלם. זה פרק כ"ח, שם כתוב שוב נתנך השם אליון לכל הוגי הארץ, הוא בא אליך כל הברכות ויסגוך, ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, ייתן תויביך כמו לך ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו אליך, בשבעה דרכים ינוסו לפניך, יצב אדמה איתך את הברכה באסניך, בכל משלח ידיך, ברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, וקימך אדוני אלוהיך עם קדוש כאשר נשבע לך, כי תשמור את עצמך אדוני אלוהיך, והלכת בדרכיו, וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא עליך, וראו ממך. בהמשך, וילווה את הגויים רבים, ואתה לא תלווה, נתנך אדוני לראש, ולא לזנב. והיית רק למעלה, ולא למטה. ולא תהיה למטה. כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לזמור ולעשות. איך עושים את זה? עליון, ירום ממך, רק למעלה ולא למטה, ראש ולא זנב, בלי שתזוח דעתך. אפשר בכלל? אני חושב שיש הבדל מהותי בין גיא ו... גאווה אישית לגאווה לאומית. דהיינו. מה? דהיינו, תסביר. כלומר, אדם שחושב שהוא החייל הטוב ביותר ביחידה, אז הוא גאוותן. אדם שמבין שהיחידה שלו היא היחידה הטובה ביותר, אז הוא בן אדם שמתאמץ יותר בשביל כל היחידה. אני לא מכוונתי. אתה רוצה לומר, היחידה הטובה, אני אפס. לא, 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 לא. כל קבוצת כדורסל, כל יחידה בצבא, כל מקום עבודה, הוא בנוי מכל העובדים שלו, מכל היחידה שלו, מכל החיילים שלו. מכל הספורטאים שלו. אז כל אחד צריך להיות... לא, לא.
כי אתה יכול להיות, אם אני אקח את זה למושגים של חליל הכדורסל, אז מייקל ג'ורדון, שהיה ידוע ככדורסל הכי טוב בעולם, הוא לבד לא היה יכול לנצח קבוצה אחרת. ברור שזה ביחד. כל אחד יש לו את התפקיד שלו בתוך הקבוצה. אבל כל אחד בקבוצה חייב להתאמץ להיות הכי טוב. חייב. במקום שבו הוא נמצא. בתפקיד שלו הוא צריך להיות הכי טוב. בדיוק. זה הכוונה. אנחנו צריכים להיות ראש, כולנו כיחד. להיות ראש. וכשכולנו יחד ראש, והקבוצה ניצחה, וזכתה באליפות העולם, אז יש רגע שבו כולם אומרים... עוברים איזה מבחן זכיחות, לא? רמות קומה. כן, אז איך דואגים שזה לא יביא אותם לטעות של שלמה המלך? או של עוזיהו, או של אחרים, שזכה דעתם. שאלה מעולה. שאלה מעולה. אולי כדאי שנשאל את הרב שמואל? אולי כדאי שיש לי הצעה יותר טובה. שתשאל את אברהם אבינו. אברהם היה נשיא, אמרו לו, נכון? נשיא אלוקים אתה בתוכנו. בדיוק. והפסוק אומר שכאשר אברהם אבינו חזר במלחמת ארבעת המלכים, אז כולם ישבו בעמק שווה ובעמק המלך, כולם ישבו והמליכו אותו עליהם. זאת אומרת שבאמת זכה אברהם למדרגה שכולם, והוא היה לו ענווה גדולה, נכון? או למשל משה רבנו, הענה וכל אדם אשר על פני האדמה, הוא היה המלך האולטימטיבי, פרעה מלך העולם התקפל לידו, נכון? סיחון ואוג הענקים הגדולים התקפלו ממנו, ניצח אותם. הוא נשאר הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אפשר. אפשר להביא עוד דוגמאות. אתם מזכירים את אברהם ואת משה, אז מזכירים גם את דוד. דוד היה המלך. המלך. והוא אומר על עצמו, ואנוכי תולעת ולא איש. נכון? הוא אומר... הוא ממשיך את אותו מסלול. זה לא סותר. אדם יכול להיות ראש ולא זנב, כמו דוד, כמו משה, כמו אברהם, במעשה אבות, סימני בנים. יכול להיות במדרגה הגבוהה הזאת, ואין שום מניעה שהוא ימשיך, יהיה האדם הכי ענב. אני חושב שבסוף זה תלוי למה אתה משווה. כלומר, אדם שמתחבר לריבונו של עולם, ומבין את העוצמה של ריבונו של עולם, מבין את הקדושה שלו, מבין את היכולות שלו, אז גם הוא בא ואומר, שמע, אני אחלה אבא, ומדהים בתפקיד שלי, ומדהים בה... בסוף, אתה מסתכל כלפי מעלה, ואתה אומר, שמע, מה אני? מה אני? וזה מביא לך את ה... אני ראש ולא זנב. ואני, נו, אריה ולא חגב. אבל אני שליח של המלך. בדיוק. זה כמו שאתה אומר, אני, יש לך... כל הכוח שיש לי, כל העוצמה שיש לי, כל הפוזיציה שיש לי, היא אך ורק מתוך זה שאני בתפקיד של המלך. בוא ניקח את זה, בוא ניקח רגע, נעבור את זה, בשל של קודר שאל, אני לא כך מבין בזה, בוא נלך את סבא רגע, בסדר? למה? לסבא. לסבא, כן. יש לך בצהל סליחות לשמור על עם ישראל. באמת ויציב. אדם מתגייס ואומר, אני מוכן לעשות כל מה שתגידו לי למען נגד עם ישראל. בא לצבא, הוא אומר, תשמע, אתה תהיה טבח. אתה תהיה רופא. אתה תהיה טייס. אתה תהיה ממדי. אתה תהיה מחץ. אתה תהיה אלוף. הוא צריך את התפקיד שלו כאלוף לבצע... במסירות הכי גדולה, כמו הטבח, כמו הרופא, כמו המגיסט. כן, ואותו טייס יודע שהוא לא יכול לעשות כלום בלי זה ששם לו את הטילים על המטוס וחוגר אותו, ובלי זה שיאכיל אותו במטבח,
ובלי הרופא שיטפל במתי שהוא חולה. אז אתה מאחס את האוכל הכי טעים, ואתה יעשה את האימונים הכי טובים. וכדור שלך הוא אומר, במכלול העולם שבראתי, אני מבקש ממך, אתה תהיה רמטכ"ל. אז תעשה את העבודה שלך כמו שצריך. ואל תזוך דעתך. אבל תעשה את זה כמו רמטכ"ל, כי אתה יעשה אותך כדי שתהיה רמטכ"ל. כלומר, אל תברח מהתפקיד שלך. אל תגיד לה, לא, אני לא עושה, זה לא מתאים לי, תן לי להיות זה, אני רוצה להיות טבח. לא, אתה נועד להיות רמטכ"ל, תהיה רמטכ"ל. וכל פעם שתגיד, בציג על אמת, אתה חוטא את תפקידך. מה ההשלכות שמי שחוטא לתפקידו? גלות. גלות פרטית או גלות כללית? לאומית. אנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו את זה עוד פעם רב. ודאי שלא, מי יכול? חלף, מספיק, מצאים את העניין. להזכיר לך, באותה פרשה, באותה פרשה כתבו, נכון? באותה פרשה. כתוב שברגע שעם ישראל בורח מתפקידו, אז מה קורה לו? והוא לאיך כל הכללות האלה והשיגו לך. הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה-מעלה, ותרד מטה-מטה, הוא ילווך ואתה יוצבנו, הוא יהיה לראש, יהיה לזנב. זה הכללות. שם ירחם. כשהם בורח מתפקידו, אז הוא, יש לך ראש ממשלה גוי, שהוא מנהל את המדינה, וזה יכול להיות היטלר, סטלין, או אתה ניקולאי, או המלך חסן, או כל אריץ אחר, הוא הראש, והוא אומר לנו, זוזו ימינה, זוזו שמאלה, אנחנו הזנב. בא המלך פרידנד ומלכתו איזבלה, לכו צאו מספרד, כולם יוצאים, בא המלך פורטוגל, לא באתם לטוב בעין, תברחו מפורטוגל, כולנו מגורשים, הוא הראש, אנחנו הזנב. זה הגלות. אבל אנחנו עכשיו, כתוב המצינו כבר את הנושא, נכון? של הגלות. אנחנו בשלבים מתקדמים של הגאולה, אבל הרב, לא חסרים אתגרים. נכון. אז עכשיו אתה צריך להיות ראש ולא זנב. מסתכלים על החודשים האחרונים ורואים טוב טוב שיש אתגרים. נכון. יש הרבה בעם ישראל שבטוחים שהם הזנב. כי חטאנו בזה, זה החטא. ומי שרוצה לעשות תשובה בראש השנה, זאת התשובה שלו. אתה שומע בחור, שומע את בחורה, אתה רוצה כמו את החיים שלך, לך להיות ראש ולא זנב. לך תהיה שופט, ותשפוט במשפט השם. בזה אתה מקיים מלך המשפט. לך תהיה מלך, ותוביל כעצת השם בענווה, בעוצמה הכי גדולה, בענווה הכי גדולה. כמו משה, כמו אברהם, כמו דוד. זאת התשובה שחוזרים עליה בראש השנה. זה תפקידו בראש השנה לעשות. זו שליחותנו. כשאתה אומר המלך המשפט, נו. להזמין שהמלך המשפט זה באמצעותך. זה שופט שמתנהג בדרך התורה ופוסק בדרך התורה. זה הפסוק אומר, ותמלוך אתה השם מהרה על כל מעשיך. איפה? בניו יורק, ברומא, בפריז, במאדים, בצדק? לא. בהר ציון משכן כבודך. איך השם הולך בהר ציון? מה, יש כיסא כיסא של הקדוש ברוך הוא בהר ציון? מי זה הכיסא הזה? יכול להיות. כתוב שהשם הולך בהר ציון ובירושלים עיר מקדשך. כתוב בדברי קודשך, ימלוך השם לעולם אלוהי ציון דור ודור על ידיה. זאת אומרת, השם הולך על כל העולם מירושלים. אז יש פסוק שאומר, וישב שלמה על כיסא השם תחת דוד דוד.
באמצעות מלך, מלך ישראל, מתגלית מלכות השם בכל העולם. זה מדהים. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. באמצעות המלך, מלך ישראל, כששלמה עשה את זה טוב, אז כך היה. כשזה חדתו, אז התפספסנו. עכשיו אנחנו צריכים לעשות אימונים. מי עכשיו לעשות אימון? שכאשר זה יחזור, ותזוח דעתנו. ומי שלא אמר המלך הקדוש, לא יצא את זה חובה. למה? כי בזה טעינו ונפלנו. וזה טעה שלמה המלך. הוא קיים את המלך המשפט. נו, ויש כאלה שקיימו המלך המשפט, אבל לא קיימו המלך הקדוש. על המלך הקדוש אין מחלוקת. כולם אומרים שאם אדם לא אמר המלך הקדוש, לא יצא את החומה. למה? כי זה הנקודה שבה נפלנו. שקיימנו המלך, גילינו לעולם את האפשרות שאפשר לגלות את, את משפט השם במציאות פסב אדם. אנחנו שליחים שלו, יודעים להיות שליחים שלו. שלמה עשה את זה בצורה מדהימה עם השתי נשים שבאו אליו. הראה לכולם, כולם ראו שרוח השם דיבר בי. כולם ראו את שהשם עמו, שזה משפט השם, זה לא משפט בשר ודם. משפט השם שמתגלה דרך בשר ודם. נכון? זה היה ב... אבל לגבי קדושה, הוא לא עשה מה שהשם אמר. אז נקראה הממלכה, גלינו מארצנו, נקרקנו מעד אדמתנו. עכשיו שאנחנו חוזרים, אנחנו אומרים לעצמנו, פעם אחר פעם, הפעם אנחנו לא ניפול. הפעם אנחנו נשקף את מלכות השם ונטעות. כל ראש השנה אנחנו מתאמנים על זה. כשנדע איך את ה... לקנות את המדרגה הזאת בצורה נכונה, באותה שעה כבר לא יפת יותר. אז נבוא מלך המשיח. נמצא לך עניו, אני ורחב על חמור. את שני, וירד מים עד ים, מן הארץ אף שיא ארץ. כל אחד, שיא ענבה, את שני, ממש, משקף את כל המלכות האפשרית. זה מרענן. כי אני חושב שהרבה מאוד אנשים נכנסים לתוך ראש השנה בהרגשה של וואו, אני עומד בבית משפט. אני כאדם פרטי, הקדוש ברוך הוא מסתכל על מה עשיתי בשנה האחרונה, ועל בסיס זה שופט אותי לחיוב או לחלילה למשהו הפוך. האם יהיה לי שנה של פרנסה, או יהיה לי שנה של, שנה של בריאות, שנה של מציאת מקום עבודה, איבוד מקום עבודה וכדום. והיכולת שלנו להתעלות מעל הצרכים הפנימיים האישיים שלנו ולקחת את זה למקום שהוא כולו, אבל כולו כללי, כולו עולמי, כולו ריבונו של עולם, מלך קדוש, מלך משפט, בלי רבב של פרטיות פה. כן, זה גדלות. זה גדלות. זה בעצמו הוא תפקיד חשוב שיש לנו אהב. מדי, זה תפקיד מאוד משמעותי. מדי, אנחנו עושים אותו. בוא נאמר... אז יבוא אדם וישאל את עצמו, רגע, רגע, רגע. אם זה מה שהרב אומר, וזה מה שלא רק הרב אומר, אלא... זה התחילה שכולנו אומרים, זה לא מסוגל. אבל זה לצערי לא מה שלימדו אותנו בגן אהב. טוב, הגננת למדה בגלות. אז היא סיפרה לך מה שדיברו בגלות. בגלות דיברו רק על אדם יסודו בעפר,
סופו באפר, משהו אחר, אחר שנשבע, זה דבר אמיתי ודאי. אבל זה מה שזכו. בעיקר. אז אולי את הפסוקים האלה לא צריך להגיד הרב? לא, צריך להגיד, באמת צריך להגיד. למה? צריך להגיד אותה, אבל צריך לזכור את ההמשך. ושמנו קראת בשמך. זה הסיום שלהם. עשה למען שמך. נכון? איי, הרב. מרגש להיכנס לתוך ראש השנה, הרב. בטח. וצריך להדר בברכה שאני אהיה לראש לא לזנון. להדר, לא למרוח אותה. לומר אותה בשיא העידו. ושנפרה ונרבה כדגים, ושהסתלקו שוננו וכל מבקשי רעתנו, וכדומה. כן, הכל, כולם. כולם. לכוון ממש. כן, חבל ממש, לדעי. הרב מודחי אליהו היה עושה את זה לפני נטילת ידיים או אחרי? אחרי. ואז ברכה רק על העץ. כן, רק על העץ. השאר זה כבר חלק מהרוחה. ראינו סרטון של הבת של הרב, הרבנית רחל. כן. הרב ראה את זה שהיא אומרת למצוא יהי רצונים. לא ראיתי. הרב ראה את זה. אנחנו סומכים עליה. כן, ברוך השם. סרטון מקשים, מקסים. אבל אני חושב שזה מגיע ממקום של, של להבין שעם ישראל צריך, מועל, אפשר לשתות סודה ולהגיד אנחנו רוצים לדעת, לגלות את הסודות של השם. וכל מיני כאלה. מגיע מקום של, של, של גדלות של עם ישראל. שוב, לא מקום של, לא מקום פרטי. לא, הקדוש ברוך הוא תעלה לי במשכורת. ודאי. אלא הקדוש ברוך הוא תעלה את התל"ג של מדינת ישראל. כן. ודאי. אני רוצה לומר לך ולכל המאזינים. מי עכשיו? תתאמנו בעניין, זה לא משנה אם יש לכם ראש כבס או אין לכם ראש כבס, אין לזה רלוונטיות. מה שחשוב, שבתודעה שלכם, כן, אתם תהיו ראש ולא זנב. כשתבינו שעם ישראל צריך להיות במקום של ראש ולא זנב, לטובת העולם, לטובת כל האנושות. לטובת כל האנושות כדאי להיות ראש ולא זנב. זה תפקידנו, זה שליחותנו. זה מה שצריך לעשות. גם יש לך ראש דג, או ראש קרוב, או ראש כבס, או ראש פרה. בכלל לא משנה. בסופו של דבר, זה העיקר. מדהים. מדהים, הרב. הרב, אנחנו בעוד שבוע מעכשיו נמצאים כולנו יחד בדרכנו לכותל המערבי, בתקווה משם לעלות להר הבית לבית המקדש. אבל חלילה ולא, אנחנו נהיה כולנו בכותל המערבי, בסליחות, יחד עם כל עם ישראל, יחד עם כל אלה שעולים מכל קצוות העולם, יחד עם הנוער הנפלא של מרכזי הנוער של ה-OU שעולים לירושלים גם, כדי... מה רב? זוכרת השנה הרפנה שבאת עם כל המרכזים של ה-OU לכותל בסליחות? בטח. בטח. לעשור. שלא היה בטוח אם יש שם מניין בשליחות בכותל. בסוף היה מניין אלפים שם. עוקר מנייני אלפים. פתאום התברר. רב? פתאום התברר כמה עם ישראל אוהב את הקדוש ברוך הוא. וואה. תורף עליו. כן. לא רק מטורף עליו, זה פשוט בעוצמות שאין כדוגמתם. זה דבר שלא יאומן. חשבנו שיגיעו כמה אלפים בודדים הרב. איפה? לא יכולת לזוז בעיר העתיקה, לא יכולת לרד לכותל. אני ממליץ לכולם, המלצה של חבר, יום חמישי הבא, שאתם באים לכותל, למעמד הסליחות עם הרב שמואל אליהו ועם כל עם ישראל, תגיעו מוקדם.
תגיעו מוקדם, כי כל שנה יש לי, חברים שמאים, וואי, תשמע, ואני בדיוק הגעתי, אתה יודע, בשעה אחת ומשהו מצליחים לרדת לכותל, הם, כל הציבור כבר באמצע הסליחות, והם מתחילים לחפש איפה אפשר להתחיל סליחות. אז תגיעו מוקדם, תתחברו, זה חוויה מדהימה, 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 פשוט חוויה מדהימה. אני אספר לך רבי, נו? שנה שעברה, סיפרו לי שני יהודים יקרים, סיפרו מרסק על הסליחות בכותל. נו. אחד סיפר לי שהם הגיעו לכותל, אבל כבר העיר העתיקה הייתה סגורה, אז הם ראו את כל הסליחות בהקרנה על החומות. החומות היא העיר העתיקה. הקרינו את כל הסליחות, הם שמרו וראו, ומשם אמרו, שמה ישראל, השם האלוקים, השם מלך. אבל היה אחד שסיפר לי, שהם לא הספיקו להגיע אפילו לכאלה לראות את חומות העיר העתיקה. זאת אומרת, היינו בתוך הרכבת הקלה, והבנו שאנחנו לא נגיע, ואז מישהו עמד על הספסל ברכבת, ואמר, אנחנו לא הולכים להפסיק פה את הסליחות. פתח את הרדיו, את הטלפון כנראה, והיה שם חזן, הוא צעק יד מידות וכל הרכבת השם השם אל רחום וחנון, וכולה ככה שמה ישראל מדהים אדון הסליחות. הוא אומר לי, לא היו סליחות מתוקות בחיים כמו הסליחות האלה. מדהים, מדהים, מדהים. אולי אנחנו הפסדנו, הרבי. לא נראה לי רב. נראה לי שלעמוד עם עשרות אלפי יהודים בכותל המערבי, זה מדהים. כבוד הרב, אנחנו בעזרת השם ניפגש בעוד שבוע שם. עד אז, יש לנו את ראש השנה, סרט עם התשובה. כן, בעזרת השם, ימים מיוחדים מיוחדים עוברים אלינו, של המלאכת הקדוש ברוך הוא, של חיבור לגדלות, חיבור לנשגב מהכל. ותפקידנו בעולם הזה. השליחות של כל אחד מאיתנו, לא לשכוח. השליחות שלנו, שמענו? קיבלנו משימה. אתה אומר המלך הקדוש והמלך המשפט, אתה השופט. משפט השם מתגלה דרכך. הרב. אפשר טיפ לכל אלה שיכול להיות שכל שנה לא קורה להם פעם פעמיים, אולי יותר, שהם שוכחים את אחד מהאוספות של הסרט עם התשובה בתפילת 18? הטיפ הכי טוב זה להתפלל מתוך סידור. בדוק, זה עובד. אבל אם אתם גם חושב לפניכם, זה לא מתפלל באוטומט, אלא מתפלל וזוכר שאנחנו בסרט עם התשובה, שבין ירושלים ויום כיפור, אם רק זוכר את הדברים האלה, אולי יש כך שום תוספת מהתוספות של הסרט עם התשובה. אמן. הרב, שנזכה לדייק בתפילות, שנזכה לדייק בכוונות, שניקח את כל מה שנאמר פה בשידור הזה, נאמץ אותו, נכניס אותו לתוך הלב, לתוך המוח, ונעלה מעלה מעלה עם כל עם ישראל. אנחנו נגיד תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו הבר של צפת. נתראה בעזרת השם בעוד שבוע בכותל המערבי. עד אז אנחנו נגיד תודה ענקית למיכאל אנקרמן שהיה איתנו היום, תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו הבר של צפת. אני אביא ביום מסיים אתכם את השידור של אקטואליה יהודית לערב שבת וראש השנה תשפ"ד, ונזכיר לכל המאזינים שלנו שאנחנו נהיה פה מחר בערב שבת קודש, כמו כל ערב שבת קודש, ערב ראש השנה, בשעה 12 בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו הבר של צפת. נאחל לכולם לילה טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה, והלאה, שנה טובה לכולם.